מה, את הולכת להתלבש יקירתי? לא. אה, רסבור, אני אוהבת. מחיאות כפיים לי! זה לא הבגד, זה המקום. אני תמיד יכולה לסמוך עליי כשתעלי עם סתיר על הבמה. עם סתיר? ספציפי. עם כל דבר שלא צריך להיות על במה. נפלה פה כף עכשיו. כן, אני בישלתי. זה היה ממש מליקה, את לא מקשיבה לדבר בפריפה. את לא יודעת לבשל. אני נעלבת. את לא יודעת לבשל. אני מכינה אחלה צ'יי מסאלה. היא לא שפכה כלום אבל. זה בגלל הלונג? בגלל מה? בגלל הלונג? כן, קיי לונג ולא בגלל. אה, לא. לא קשור, בגלל שאני מיס אינדיה בעצם. אני מופיעה בהיסטריקה, אתם ראיתם את ה... פרסומים להיסטריקה. אימא, איזה תריאל? יאללה, יאללה, תשחירי בונבון. למה שאני אשחיר? מופיעה שם, מופיעות שם שתי חברות קרובות שלי. אחת, רג'ינה ג'ון. פה לא ראיתם אותה. היא לא נמצאת פה. האמת? רגע, רגע, אבל הלוק וואה. קודם כל, רג'ינה ג'ון היא הבת שלי. נכון! זאת אימא שלי! תרימו לי, את זונה! אני דעתי לעצמי, רג'ינה ג'ון. I said, I'm not going to say my mother. Okay, that's the door. מי פה נמצא במשר ב, בא לראות הופעות, תרימו יד, עכשיו! את יודעת מה הבעיה?
מה? את פרסמת הופעה שמולנו. נכון. למרות שלחובבות דרג אפשר... אני חושבי רוצה להרים את הברות שלי, שיש שום דבר שיריב אותה של כבדות. Do you know? Wait, אלמוג. למי? אלמוג? למי? דיאנה? כולה אלמוג? למי? למי? אלמוג או בריאנה? בריאנה? תדאגי לי לדרים. בריאנה, מה השם שלך בעצם? לפי איך את מפורסמת? אלמוג. אלמוג. אלמוג היא עושה בוקינג. She's doing the booking for the show. What's your name? Yes, what's your name? פינה? פנינה! פנינה! Do you know the song? My friend Dializa, she did a song by Pnina. Pnina Rosenblum. Yes, I don't know. Okay, goodbye. So she did a song. Just a nuchlach, can? Yofi. אלמוג עושה את הבוקינג פור השואו. אלמוג עושה את הוא קורא למלכות דרג. אני יודעת שחלקם חושבים שהוא טעה. גורל. גורל. אז היא כותבת לנו בקבוצת מופיעות, אוקיי? עכשיו, אני היחידה בערך שפרסמת במופע הזה. נכון? תודה. אז היא כותבת לנו, יאללה, תפרסמו את המופע. אני נכנסת לפרופיל שלה, מה אני רואה? היא מפרסמת את הפאקינג היסטריקה. ומי משלם לה על זה? מי משלם לך, תגידי לי? משלמים לך שלום? תפרסמי, מחר. אבל מה עם המופע הזה? אני לא רואה איתך לא היום ולא אתמול מפרסמת. זה לא שאלה מרפיש. טוב, מחיאות כפיים לבריאנה. וואו! איך בריאנה נראית? כן, לואי פולארד. אה, אנחנו אוהבות אותה. היא הבת של ג'ונתן. אולגה, את איתנו? יואו, אולגה, את מהממת? איזה יפה היא. רואים שסשה... מה העיסוק שלך, פרופשן? אחות. וואו! אחות שלי לא מוצלחת. למה? איך הבת שלך סיימה ככה? איך את מסבירה את זה? פחות מדי מכות? אף פעם. אף פעם? לא טעות. וזאת הסיבה. נכון, אי סימון? קצת פליקים. לא, פליקים זה מפתח להם סטיות אחרות לגמרי. את צריכה להוציא את הנורא. אנחנו סטוטות, אם נותנים לנו פליק או אם לא, אנחנו אולי סטוטות. בסדר. איך זה נפתר? מכוון את הסטייה. גלעד, איך זה נפתר? לא, היא יצאה נורמלית פשוט. היא סטה. וואו. אוקיי, את רוצה להציג את הבאה בתור? וואו, אני רשמה. נכון, נכון, את מכירה את אלונה? אלונה רטרו? לא, לא, אלונה ההומלסית. אה, כן, כמובן. אז נכון שאת לפעמים מבלבלת בינה לבין גלעד? לפעמים אני מסתכלת עליה, אבל היא חושבת כזה, מי שם פה מראה באמצע השוק? I don't know her. אני לא קמתי בבוקר, נראיתי ככה, אז מה קרה בדרך? אבל יש לו שיער יותר ארוך משלך. לא, לא, היה איזה יום, אני עבדתי בשוק הכרמל, בפסטה בסטה, לא משנה, לא מעניין. יום אחד היא באה אליי, שיער גזוז, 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 כאילו נראית חזרה להיות גבר. אמרו לי שבאמת גזרו לה, כאילו הענישו אותה. כן, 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 והיא אומרת לי, לא, אני עשיתי את זה לעצמי, אני אוהבת. ואני כזה, הני, הני. מטרנסית אחת לאחרת, נו. וואו, את תמכת בה? ברור! קוויריות מזרבות להיות היבור. לא, אני חושבת שלי לדבר עם אמא שלה שתביא לה כסף. ואז אמא שלה כזה, כזה אומרת לי, אני רוצה לדבר איתו שנייה, מביאה לי, והיא כזה, הוא נראה נקי, הוא נראה כאילו הוא לא עשה סמים הרגע, ואני כזה, זה לא הוא, זו אלונה. בבקשה לך, מתוקה. והיא כזה, לא, נתן לו שם אדרוגני, אתה תכבד. את יודעת ששרון קנתה לטלפון מישהו לדבר עם אמא שלה? זה בשבילה? זה לי אלונה! לא! היא כנראה ראתה את הרחוב, ואז אמרה לי, צריכה להתקשר לאימא. היא קטעה לטלפון. בושה וחרפה. סיפור יפה, את סיימת לפנות את הציוד שלך? אה, לעולם לא, אני פה לנצח. היא מוכנה? אני מחשת, היא הייתה מוכנה עוד כששולייס עלתה.
נכון, איפה לואי? את מוכנה? היי, אז אני רוצה להזמין אותה בסדר, תודה רבה. תודה רבה, אני ירדתי מהבמאי. אם אתם לא מכירות אותה מפה, חבל, כי מופיעה פה הרבה. אם אתם לא מכירות אותה מהקקס, אז חבל, כי היא מופיעה שם הרבה. זאת האחת, היחידה, הקווין דילייט, הקווין דילייט. המסטנטרל אקסטרודינר, לואי